וגם אחרי 8 ימים של מבצע עמוד ענן, אריק איינשטיין ושלמה ארצי מיהרו לאולפן להקליט דואט מרגש. עמוד ענן, מתי נשען, הלב שלי זה פג'ה, ואת כיפת ברזל. או שלא, מיד אחרי הפרסומות. טוב, המוזות שתקו, הן מן הסתם שוות מדברות, אפילו שרות בתום המבצע. נדב? כן, רפי, אנחנו הרבה דיברנו על תמונת הניצחון. מהי תמונת הניצחון של מבצע עמוד ענן? אז עכשיו יש לנו גם שיר ניצחון, מעין המנון. שלמה ארצי ואריק איינשטיין, שגלעד שליט חזר, הם הרי כתבו את שיר החזרה ושרו אותו ביחד, אז עכשיו יש גם שיר כזה. שלמה ארצי, אריק איינשטיין, תום מבצע, מה יותר ממלכתי מזה? אין, וכדאי כמובן לשים לב למילים. זה לא בדיוק הפחד, אולי קצת דאגות, שאת אני והשכנים בחדר מדרגות, מול יופי שכזה הכל נשמע עמום, הלב שלך קרוב אליי, ודאי שמעת טבום. עמוד ענן, מתי נשען, הלב שלי זה פג'ה, ואת כיפת ברזל. עמוד ענן, מתי נשען, הלב שלי זה פג'ה, ואת כיפת ברזל. זיהית? רפי? אם הבדלתי בין שלמה ארצי לאריק איינשטיין? לא, אז בכל זאת, רפי, לא מדובר באמת בשלמה ואריק, למרות שאפשר בהחלט לטעות. אנחנו מדברים על מאור כהן, שעושה ביצוע מיוחד לשיר עם המילים האלה, שהוא עצמו, כמובן, יחד עם טייכר וזרחוביץ' בתוכנית הרדיו שלהם, כותב ומבצע. צחוקים. עושים צחוקים, כן, אבל עדין, הומור עדין, ויש כמובן עוד. אז הנה קטע נוסף מהשיר עמוד ענן, שמאור כהן עושה, מחכה את שלמה ארצי ואת אריק איינשטיין, תוך טייכר וזרחוביץ' בגלי צה"ל. תשמע. לא צריך לרוץ ילדה, סמוקה וחייכנית, בואי נעלה עוד שלב, לכניסה הקרקעית, את הלילה נעביר, בנשיקות ושיגורים, עוד יבוא יום ונשכב יחדיו בשטחים פתוחים. עמוד ענן, מתי נשען, הלב שלי זה פג'ה, ואת כיפת ברזל. עמוד ענן, מתי נשען, הלב שלי זה פג'ה, ואת כיפת ברזל. מרגש. מרגש, כן, מצחיק מאוד, בעיקר